יכול להגיד עכשיו לפול, אתם יודעים מה? אני אז הולך, אני הולך למגדל. למגדל, אני הולך להראל, אני הולך לביטוח ישיר, אני הולך... אפרופו, גם אם אתה מבטח דרך ביטוח ישיר, קרה פעם אחת שביטוח ישיר דרך אגב לא מסכימים לבטח אותך, אלא אם כן אתה עושה גם ביטוח צד ג' הם אומרים, אם אתה עושה את הצד ג' אצלנו, אנחנו גם נטפל לך בעניינים של החובה. אבל גם החובה זה לא מולם, זה מול הפול. אוקיי? אז כאילו, החובה מתנקז רק לפול שרוצה להתמודד עם זה. עם ענייני החובה. הפול לא רוצה, הפול חייב להתמודד עם זה. זה גם כאילו הרגולציה מכריחים את הפול. הפול, אמרתי לך, זה בגלל שאף חברת ביטוח לא מוכנה לבטח אופנועים. אוקיי? אז בעצם... בקיצור, העסק הזה של ביטוח אופנועים הוא לא רווחי. יצרו איזה מין גוף כזה שאמרו, אוקיי, כל חברת ביטוח תשים פה כסף, ואז יש את הפול, והפול מבטח, לא רק אופנועים, יש עוד כל מיני דברים שאני לא בקיא בהם, שהפול מבטח, שזה כאילו, אף חברת ביטוח לא מוכנה לבטח. אבל אתה מבין מה קורה פה? זה לא עסק רווחי. יכול להיות, כי אם זה היה עסק רווחי, אז כולם היו רוצים להיכנס לזה. אז פה באמת באה המדינה שלך, וצריכה לבוא ולהגיד, רגע, יש לי בעיה שקוראים לה בעיה של פקקים, אוקיי? ואני רוצה להוריד את הפקקים, כי זה פוגע בפריון, כי זה עולה לנו הרבה מאוד כסף באנשים שלא מצליחים להגיע לאן שהם צריכים להגיע, כי זה מזהם את הסביבה בגלל שהרבה רכבים נוסעים מונעים. בוא נתחיל קמפיינים של הסברה. ונלמד את החבר'ה איך לנהוג על דו גלגלי, ונחסוך מזה המון כסף. ולכן המדינה צריכה להתערב ולבוא ולעשות איזושהי רפורמה בכל הנושא של הדו גלגלי, כדי להוזיל את העלויות. במקום זה מה שעושים זה רק מעלים את הביטוחים, ועושים כל מיני מיסים משונים על החלפים, וכל מיני דברים ש... כן, זה הכי קל לקחת עוד כסף על משהו שכבר, כאילו, טוב, אני מעלה מחיר. אין לי מתחרה. עכשיו, נכון. אז זה מעצבן. נכון, נכון, נכון. אז פה באמת, ושוב, יש פה פתרון. אני לא אומר שזה נכון, מאוד מאוד מעציב אותי שאופנוענים מעורבים בתאונות קשות. זה לא שאופנוענים זה מעציב. יותר בתאונות, אבל הם מעורבים בתאונות קשות. אופנוען שמחליק בסיבוב, זה יכול להיגמר לא טוב. רכב שמחליק בסיבוב, נתקע בגדר בטיחות, זה בדרך כלל, הרכב קצת משתקמק, אבל בדרך כלל לנהג לא קורה כלום. זה מאוד מאוד מעציב אותי שזה חלק מהפתרון, והמדינה לא באה ומחבקת את זה בשתי ידיים. אתה אפילו יכול לראות, סתם דוגמה, כל מיני ועידות, היה לא מזמן את ועידת התחבורה, בראש השרה, השרה לענייני תחבורה, שום מילה על הנושא הדו-גלגלי, וזה מאוד מאוד חבל, מאוד מאוד חבל. אני גם חושב שיש פה מגמה של, כמו שאמרת, העניין הרכבים הפרטיים, אולי רכב פרטי כרכב, הוא מעבר לזה שזה בזבזני, הוא פשוט, הוא מייצר פקק. אם התחבורה הציבורית פה הייתה יעילה, ציבורית או פרטית מבחינתי, תחבורה שהיא לא, מה שנקרא רכב, הייתה יעילה. אגב, אני מבין שעל עולם האוטובוסים ועל עולם הרכבות אנחנו מפסידים כסף. אני מבין שגם העולם הזה לא מתנהל. כן, כמו שצריך. אז אם כל העולמות האלה היו מתנהלים כמו שצריך, אז לא היית מתמודד עם הרבה תאונות, לא היית צריך מס גודש, ולא היית צריך... החשיבה, נכון. עזוב אותך שאני מדבר כבר על תכנון ובנייה של כל הכבישים והערים. החשיבה היא חשיבה עקומה, התחבורה הציבורית אמורה לשרת יותר את החלשים, בסדר? עכשיו, אני דרך אגב, אני מסכים, זאת אומרת, מי שידו לא מסגת לקנות רכב פרטי, אז על הכיפק, אז שייסע בתחבורה ציבורית, אבל פה אנחנו בעצם מפספסים, זאת אומרת, גם... אתה יודע כמה כסף חסכתי מזה שאין לי רכב שני? באירופה, בסדר, כי אתה ואשתך עובדים 2 מטר אחד מהשני, נכון. ואתם, בוא נגיד ככה, ביום רע, אתה גם יכול ללכת ברגל לעבודה. נכון. בסדר, אני עובד מהבית, מה אני אגיד? בדיוק. אני מתדלק את האוטו פעם בחודש, ואת האופנוע גם פעם בחודש, אם אני מטייל, יוצא לי שבתות שאני מטייל, אז קצת יותר, אבל כאילו... לגמרי. אבל אני רק אומר שהנושא הזה באמת של... שמשפחות מחזיקות רכב, הרבה פעמים, כמו שאתה אומר, שני רכבים סתם, זאת אומרת, אין לזה שום תכלית, בטח ובטח היום בעולמות שאנשים עובדים מהבית, הרבה מאוד... אנשים עובדים מהבית, או אפילו משפחה יכולה...